חוכמה בין אוהבים. היום הקשבה היא עניין של פיקוח נפש. רותי כהן קוראת את דוד בן יוסף. חכם יהודי מירושלים בשם פרופסור מרטין בובר לימד אותי את תמצית תורת היהודים על רגל אחת, ואהבת לרעך כמוך. וגיליתי כי אחת הדרכים הטובות ביותר להגיע לאהבה היא להקשיב. ואני מערער בך הקורא ואני שואל את עצמי, האם ייווצר בינינו הקשר? האם אתרום משהו להפיל מחיצות בין בני אנוש? האם אצליח להעביר אליך משהו אודות אותו עניין מסתורי של יצירת מגע עם בני אנוש? אותו דבר נפלא שנראה כה פשוט, ולאמיתו של דבר אין אנו מצליחים להשיג אותו לעולם במלואו. עד כי אדם המרגיש קרוב לזה, מתמלא רטט של שמחה ורשה. אני רוצה לספר לך הקורא על העצב הממלא אותי, כאשר אני מנסה להביע משהו עמוק מתוכי, מעולמי הפנימי, והזולת איננו מבין אותי. אני מרגיש אז תסכול נוראי ונסגר בתוך עצמי, אני מערער בליבי, לקחתי על עצמי את הסיכון, את האימור, לשתף אדם שני במשהו מאוד אינטימי, והשני אינו מגיב, איננו מבין אותי. הרי זו חוויה מרפא ידיים, המביאה אותי לידי תחושת בדידות נוראה ומקרבת אותי בטירוף. אני נוטה אז לוותר על התקווה שמישהו יהיה מסוגל להבין אותי. עולמי הפרטי שנעשה מוזר ביותר הוא המקום היחידי שנותר לי לחיות בו. בשעה כזאת אני יודע מה פירוש להיות לבד. אני רוצה לספר לך הקורא על ימים בהם הרגשתי את עצמי על סף התפוצצות, עם בעיות שנראו לי חסרות פתרון, מסתובב הייתי סביב עצמי ומתענה בתחושה של ביזוי. למזלי מצאתי אדם שהיה מסוגל להקשיב לי באופן עמוק, אותו אדם הקשיב לי בלי לשפוט אותי. וכך מילאת אותי מתוך התוהו ובוהו של רגשותיי. ריפא את המתח שבי, אפשר לי להוציא החוצה את הרגשות המבילים שבתוכי, את רגשות האשמה והיוש. וכך להפוך מבוכות ובלבולים שנראו לי חסרי מוצא לפלגים זורמים בבהירות יחסית. האדם שהקשיב לי העמיד אותי איתן על שתי רגליי, קורא יקר. אני רוצה לספר לך על תקופה בחיי שבה לא הייתי מסוגל לקלוט אהבה. במשך תקופה ארוכה ביותר הייתה לי נטייה לסלק הצידה כל רגש חיובי שהיה מופנה כלפיי. התגובה שלי הייתה, מי? אני? לא ייתכן. ייתכן שאתה אוהב משהו שעשיתי או איזה הישג שהגעתי אליו, אבל לא אותי. היום אני יכול לקלוט את העובדה שלמישהו אכפת ממני, אם כי גם היום עדיין אינני מסוגל תמיד לקלוט רגשות אהבה חמים האחרים. אבל כאשר אני מצליח לספוג אל תוכי פנימה רגשות כנים, הדבר מעניק לי כוח לאהוב את האנשים כמו שהם, בעיקר להקשיב להם בכנות. נדמה שזה פשוט, אבל אני יודע שזה דבר קשה מאוד, הדורש לפעמים כמויות רבות של אנרגיה שלא תמיד קיימת. אדם צריך להתאמן שנים כדי להגיע ליכולת להקשיב הקשבה יוצרת, פעילה, רגישה, מזדהה, בלתי שופטת. ואז הוא מגלה שהקשבה לזולת עשויה להיות אחת הצורות המענות ביותר של מגע עם בני אדם. כאשר אני מתבונן בציפור, אני לא מנסה למתוח עליה ביקורת. אני צופה בה ביראת כבוד, כפי שהיא מתגלה לעיניי, ואינני מרגיש שיש לי זכות לצפות ממנה להשתנות. אני מרגיש התעלות. אם אני מצליח להתגבר על רגשות שליליים כלפי אנשים, להתבונן בהם ולאהוב אותם כפי שהם מתגלים. כך הם פורחים ומפתחים את המיוחד במינו שבאישיותם. אני מגלה שאנשים יכולים להיות נפלאים בדרך כלל, לא פחות מכל ציפור יפהפייה בטבע. כאשר אני מקבל את האדם כמו שהוא, אני מסוגל אז להקשיב לו בכנות. אני מסוגל אז לשמוע את הדברים שנאמרים ולהקשיב גם לדברים שמאחוריהם. מאחורי מילים בלתי חשובות לכאורה, אני שומע לפעמים זעקת אנוש עמוקה, זעקה דוממת, המונחת קבורה ובלתי ידועה, הרחק מתחת לפני השטח. אני חש בדברים שהוא מפחד להביע בקול רם ובכל זאת משתוקק להעביר אליי. אם הצלחתי לקלוט את הדברים, אני מבחין במבט של הבנה בעיניו.
אני רואה אותו משתחרר, מסתער קדימה בתחושה מחודשת של חופש, של יצירתיות, של מרץ בלתי נדלה. הרי זה כאילו היה אומר, תודה לאל, מישהו שומע אותי, מישהו יודע מה פירוש להיות אני. כמו הסיר בבור המקיש על הקיר, יום יום בסימני מורס. האם מישהו שומע אותי? האם ישנו מישהו שם? האם מישהו שם מסוגל להבין אותי? ויום אחד מתרחש הנס, וקולט הקשות חלושות המעיטות, כן. בתגובה הפשוטה הזאת שהוא קלט, הוא משתחרר מבדידותו, הוא נעשה שוב בן אנוש. הבט באדם שבקרבתך, הוא מחייך לעתים, עליז לעתים, כועס לעתים, או עצוב. לא מן הנמנע שהוא שקוע בבור כלא. אם תקשיב לו עם כל ישותך, עם כל נשמתך, אולי יהיה ביכולתך לקלוט את השדר הרפה, הבוקע מבור כלאו. ורק אם תקשיב לו בחנות, תצליח לשחרר אותו מבור הכלא, אל עולם מלא שמש וחמימות אנושית. כאשר סיימתי לקרוא מרים, אמר לי אבא, אם קראת בעיון ואם הקשבת היטב למה שקראת, אתה כבר יודע שלא הפרזתי כאשר אמרתי לך כי להקשיב לאדם זה לפעמים עניין של פיקוח נפש.